תפסנות סיף כבדלת. אנחנו בסוף הסימן הזה שעוסק ברחבה, כשיש שני יהודים וגוי אחד, איך עושים כדי, מתי זה מותר ריבית, מתי זה אסור ריבית. יש לנו עוד כמה מקרים שאנחנו הולכים לראות אותם פה. סיף כבדלת, עובד כוכבי. שעשה לישראל אפוטרופוס על נכסיו, מותר ללוות ממנו בריבית. כן. יש גוי, אדם מכובד, והוא לא רוצה לטפל בעניינים שלו, הוא מבקש מיועץ, יוסף, הוא יהיה היועץ שלו, היועץ הכלכלי שלו, ויעסוק בהשקעות שלו. אז מותר ליועץ הזה, האפוטרופוס הזה, ללוות ולהלוות כסף בריבית ליהודי, כי זה לא כסף שלו, זה כסף של הגוי. מה שלמדנו, שגוי לא יכול להיות שליח, אבל יהודי יכול להיות, גוי זה המחלוקת, יכול להיות שליח או לא. ראינו שגוי כן יכול להיות שליח לחומרה, אבל ודאי שיהודי יכול להיות שליח של גוי. ולכן הוא שליח של הגוי, זה כאילו שעובד, שהגוי עובד, הוא רק הידע הריכטה שלו, ולכן זה מותר ללוות ממנו בריבית. וישראל שעשה לעובד כוכבים אפוטרופוס לנכסיו. אז ישראל עשה לעובד כוכבים אפוטרופוס לנכסיו. הוא לקח איזשהו גוי לטפל בנכסים שלו, כבר מבוגר, הוא לקח איזשהו עובד גוי לטפל בנכסים שלו. אסור ללוות ממנו בריבית. אתה לא יכול ללוות ממנו בריבית, כי סך הכל הוא עובד בשביל היהודי ולא בשבילו. וגם זה תלוי במי שהאחריות עליו. במהות זה גם תלוי מי אחראי על הכסף הזה. אם האפוטרופוס לוקח אחריות על הכסף, זאת אומרת שאם הכסף ילך לאיבוד, מי צריך לשלם? הגוי. הגוי, אז זה כאילו שהגוי מלווה את הכסף, ואז יש אפשרות אולי להתיר, אלא שלפעמים יש פה בעיה של מרית עין, כמו שראינו בסעיף הקודם. עשינו קו ג', אני לא בטוח. עשינו אותו, בסדר. אבל יש גם בעיה בכל זאת שגם שהישראל הוא אפוטרופוס על הנכסים של הגוי, אבל הישראל עושה, מה זה אפוטרופוס? אפוטרופוס הוא, כאילו זה שלו, הוא עושה הכל. זה לא שהוא שולח אותו. זה לא שהגוי שולח אותו. לא, הוא עושה את הכל, מקבל שכר על זה, אבל זה לא כסף שלו. זה לא כסף שלו, אבל הוא עושה. הוא עושה, אבל זה לא כסף שלו, זה לא כסף שלו. אז אף על פי שגם, בזכות כל מה שהוא עושה, הגוי משלם לו, כנראה שכר וכל זה, אבל זה לא ישיר, זה החידוש, אחרת לא היה חידוש, זה באמת שיש מקום לחשוב אחרת. אתה צודק, היה מקום לחשוב אחרת. סך הכל היהודי נותן את הריבית לגוי, וזה חוזר ליהודי באיזשהו דרך, על ידי ה... המשכורת שהוא מקבל, כן? ממה הוא משלם לו הגוי? ממה שהיהודי נתן, יהודי אחר, נתן ריבית מהלוואות שהאפוטרופוס עשה, השקעות טובות שהאפוטרופוס עשה בשבילו. אבל סוף סוף זה לא כסף שלו, ולכן אין בזה איסור. אם זה משכורת, אם זה מקבל אחוזים... אני חושב גם מה זה יהיה מותר. כי סך הכל העסקה הוא בין הגוי, זה באמת בין הגוי ליהודי. זה עכשיו, סיף קפהי. הוא בן שאמר לשמעון, לקחת ממני ריבית מיד ליד. סליחה, ראובן שאמר לשמעון, לקחת ממני ריבית מיד ליד. ושמעון משיב, לא לקחתי, אלא על ידי עובד כוכבים. נאמן ולא שבוע. ראובן אומר לשמעון, אתה אדם עשיר, אני שילמתי לך ריבית, לא הסכמת ללוות לי כסף בלי ריבית. עכשיו אני רוצה להלכי לבית, נסתחזיר לי את הריבית הזה.
שמעון אומר, מה פתאום? אני הייתי שליח של גוי, אני לא, זה לא הריבית, לא היה בשבילי בכלל, אין. אז אלה דבת כוכבים, נאמן בלא שבוע, הוא לא צריך להישבע, הוא נאמן. המוציא מחברו עליו הראיה. ואם משיב איני יודע אם נתת לי מעולם ריבית, הוא לא מקריש ולא מודה. אז יישבע שאינו יודע. זאת אומרת, זה צריך להסביר את הדבר הזה. יש לנו כלל, שהכלל שהמוציא מחברו עליו הראיה, הוא כלל מאוד מאוד חזק. אפילו אם התובע הוא בריא, אני בא אצלך ואומר לו, אתה לבדיתי לך כסף, תחזיר לי את הכסף. ואתה אומר, אני לא זוכר. לא זוכר, יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. מה יכולנו לחשוב? אני בריא, הוא שמע. בריא ושמע, בריא עדיף. אבל הלכה היא לא ככה. הלכה היא כלל גדול בדין, המוציא מחברו עליו הראיה. אם אין לי שטר, אם אין לי עדים, אם אין לי הוכחה, רק הדיבור שלי, אתה חייב לי כסף. לא זוכר, לא זוכר. מישהו יאמר, לפעמים באים אצלי על דברים שהיו, אני פשוט לא זוכר, אין לי זיכרון טוב. אז זה חשוב מאוד את ההלכה הזאת. יש לך ראיה, חתמתי לך משהו, יש משהו, יש עברת בנקאית, יש משהו. אין כלום, אף על פי שזה בריא וזה שמע, אנחנו אומרים שהוא לא יכול להוציא את הכסף. אבל הוא צריך לכל הפחות להישבע שבאמת הוא לא יודע. כי זה מאוד קל להגיד אני לא יודע. אבל איפה הכלל, לא הבנתי, איפה הכלל שדיברת מוציא מחברו? כן, כי בא מישהו ואומר לו, אני הלוויתי, הלווית לי כסף, והחזרתי לך ריבית, אתה ביקשת ריבית, לא היה לי ברירה, לקחתי 100,000 שקל, החזרתי לך 110,000 שקלים. בין יהודי ליהודי. בין יהודי ליהודי. אתה דורש ממני את הריבית. עכשיו אני רוצה, תחזיר לי את הריבית. אבל אני אומר לך, אני לא זוכר, לא היה, אולי לא נברא. זאת אומרת, אתה צריך להישבע, למה אני? כי אני לא אקבל, אפילו אם אני נשבע, לא ייתנו לי. זה מאוד חשוב. הוא נשבע שהוא דובר אמת. אם אני נשבע שאני דובר אמת, שנתתי לך ריבית, ותחזיר לי את הריבית, לא מאמינים לי. השבועה, אף שבועה, אין אדם נשבע ונותן. שבועה זה לא ראיה. כי כמו שאנשים יכולים לשקר בלי שבועה, הם יכולים לשקר עם שבועה. לכן הכלל, יש יוצא מן הכלל קטנים, אבל הכלל הוא שאין אדם נשבע ונוטל. אדם, מה? נוטל? נוטל. על ידי שבועה אתה לא יכול לקבל כסף. אבל לגבי שבועה אתה יכול לפתור את עצמך מלשלם. זאת אומרת, זה במקרה שעקרונית, הלכתית, אתה פטור מלשלם, אבל הם לא רוצים, רוצים קצת להקשות עליך, כן, כדי שאתה לא, אתה יודע, זה כל כך קל להגיד, אני לא יודע, כן, אז אתה, כי אתה אומר, לא יודע, אם אתה אומר, זה לא נכון, אתה יודע, וזה נכון, אז זו הרגשה מאוד לא טובה, זה איזשהו שקר כזה. אז מה הבן אדם אומר, לא יודע, אני ממש לא יודע, כן, קל לומר, לא יודע, אבל להישבע יותר קשה. אז זאת אומרת, ברגע שאתה אומר, שהוא צריך להישבע כדי להיות פטור, זאת אומרת, עיקר הדין הוא פטור ולא שבוע, אלא השבוע ניתנת כדי להקשות על הדבר. כן? זה ככה, כל השבועות מן התורה. יש שבוע מן התורה של מודה במקצת, יש שבוע מן התורה לנגד עיד אחד, כן? ויש שבועת השומרים. שלושת השבועות, במהות אדם פטור. לדוגמה, אני ביקשתי ממך, אני הבאתי לך 1,000 שקל, אתה אומר לי רק 500. אתה מודה ממקצת. אז אתה חייב להישבע שאתה לא חייב את ה-500 הנוספים. אבל בעצם אין לי ראיה. ולכן, מעיקר הדין, אפילו אם אתה לא נשבע, אני לא יכול להוציא את הכסף ממך. אלא באה התורה,
כדי, בגלל איזה, ואומרת, עם כל זה, נעזור לתובע, ונבקש ממנו שבועה. השבועה השנייה זה עד אחד. התורה אמרה, פי שניים עדים יקום דבר. בא עד אחד ואומר שאתה חייב כסף. כן? אז הוא לא יכול להוציא ממך כסף, אבל הוא יכול להוציא ממך שבועה. כן? ברגע שיש עד אחד, זה מכניס בנו, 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 אם זה, אם כל זה איזשהו ספק, יכול להיות שזה אמת. כן? טוב, אין שני עדים, אי אפשר לכפות אותך לשלם. אבל אי אפשר לפתור אותך בלי כלום, לכן אתה חייב לשלם. זה אותו דבר בשבועת השומרים. לשבה. לשבה, סליחה. אותו דבר בשבועת השומרים. אני שומר חינם, שומר את הדבר. בסדר? תחזיר לי. זה הלך לאיבוד, זה לא יודע מה. הלך לאיבוד. אתה לא יכול לעשות כלום. המפקיד לא יכול לעשות כלום. מוצאים מחברו על הראיה. אבל התורה חייבה אותי לשבה. אותו דבר פה. אם הוא לא מוכן להישבע, אז זה תלוי איזה שבועות. העיקרון הוא, המחויב שבועה ואינו יכול להישבע, משלם. כן. אם אתה יודע, מה הוא לא יכול להישבע? יכול להישבע? לא, לא רוצה. מה זה לא יכול? לא רוצה. לא רוצה. זה גם אותו דבר. לא יכול, לא רוצה, זה הכל. מחויב שבועה, משלם. אז לפעמים צריך שהשני יישבע כדי לטעות. זה תלוי המקרים. לפעמים אומרים, בחוי השבוע ואינו יכול להישבע, משלם ישר. ככה זה עם עד אחד, לדוגמה. עד אחד אומר שהוא חייב, הוא אומר, אני לא רוצה להישבע, שאני פטור. אז זה בחוי השבוע ואינו יכול להישבע, משלם. כשהשבוע זה כמו שבועת הסת. זה שבוע דרבנן. אדם כופר הכל. אני אומר לך, אתה חייב לי כסף, הוא אומר, אני לא מכיר אותך. מה אתה רוצה ממני? אז מעיקר הדין הוא פטור, אפילו אין לו שבוע דאורייתא. חכמים הטילו שבוע. זה שבוע יותר קלה. יותר קלה. הוא לא רוצה להישבע, אז הוא לא יכול לקבל את הכסף. אבל השני צריך להישבע שבאמת הוא חייב לו. מעבירים את ה... ואז זה מקרה של נשבע ונותן. זאת אומרת, אם המחויב שבוע להיפטר לא מוכן להישבע, כדי שישלם, צריך שהשני ישבע ואז הוא יוכל ליטול. מה הבעיה לשבע? מי שיודע, מי שיודע את החברה של שבועה. כשאדם מחויב שבועה עושים זה איזושהי פשרה כלכלית. זה לבדים ואז הוא ממש למשל? אנחנו לא רוצים לשבע, מפחדים מאוד מאוד משבועה. משבועה זה דבר חמור מאוד, אנשים לא משבועים כל כך. שהייתה יראת שמיים. לא, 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 יש איזה, מקבלים עונשים חבל על הזמן, אתה תשמע סיפורים שאנשים שנשבעו. שהייתה יראת שמיים, לא היום. כן, היום היה זה, נשבע בלי להתווכח איתך. לא, היום. שבועה זה דבר חמור. היום אנשים שאומרים לי, אני נשבע לך, אני בטוח שאומרים אמת, שקר. כל כך מהר הוא נשבע. זה, אבל זה ה... כן. עכשיו. ואנחנו אמרנו שאת הרומא, אנחנו מדלגים על דברי הרומא. כן? כן. כל זה נעשה חלק ממנו. ככה, זה בסדר. וכן בשאר טענות שבין לווה למלווה, שזה טוען שהלווה לו, שהלווה לו באיסור. וזה טוען שילבה לו בהתר, מכל מיני סיבות. המלווה פטור אפילו בלא שבועה. ודווקא שהלווה בא להוציא מן המלווה, הלווה בא להוציא מן המלווה, יש לנו את הכלל, המוציא מחברו עליו הראיה. כאשר יהיה לו משכון או שכבר פרה לו. למלווה יש לו ביד או משכון או שבן נחזיר לו את הכסף. אבל אם המלווה בא להוציא מן הלווה, יש ויכוח אם זה ריבית, אם זה לא ריבית וכו', אז נשבע ופטור, זה שוב, המוציא מחברו עליו הראיה. ולא נתן לנו את הציור של איזה מקרה זה, שיש, כנראה שהמלווה טוען, הריבית הזה הוא, אתה צריך לשלם לי כי אני שליח של גוי,
והלווה אומר, אתה לא שליח של גוי, זה ממך ליוויתי, לכן לא צריך לשליח את הריבי. אז צריך שעמד וצריך להביא הוכחה שבאמת זה בשביל גוי שהעיל ולא את הכסף. אם לא, הוא לא יכול לקבל את הריבית הזה, בגלל הכלל הגדול, המוציא מחברו על הראיה. כן. משכון שביד ישראל, סעיף אחרון של הסעיף, יש לו שני סעיפים, בעזרת השם גם כן נעשה קצת מהסימן הבא. משכון שביד ישראל, מישראל חברו. ואמר לו הלווה, לך ומשכנו לובד כוכבים בריבית, ואבלי לפרוע קרן וריבית מותר. ראובן לבא כסף משמעון. בלי ריבית, היהודים צדיקים. והוא נתן לו משכון. לבא ממנו 20,000 שקל, נתן לו משכון, יהלומים ששווים 20,000 שקל. בסדר? עכשיו ראובן, יש צריך עוד כסף. אז הוא אומר, בקש משמעון. אני רוצה לקחת כסף ממוחמד. כן? תעשה לי טובה, את המשכון שנתתי לך, תן לגוי. כן? ואני עושה הלוואה נוספת. אתה סומך עליי, גם בלי משכון, אני אחזיר לך. כן? תעביר את המשכון הזה לגוי, ואני אקח לי עוד כסף, בזכות שאתה מתן את המשכון שלי לגוי, ואני אשלם לו ריבית. אז באמת, מי המלווה? זה הגוי. אבל דרך מי זה עובר? דרך ישראל. אז אומרים לנו שזה מותר. ואומר לו הלווה, לך ומשכנו לובד כוכבים בריבית, ועלי לפרוע קרן וריבית, מותר. כן. זה המשך אומר לנו, הוא צריך פה להיזהר שבאמת אין אחריות של היהודי המתווך. כן? כדי שזה באמת משהו מהגוי. סעיף כבזיין. סעיף כבזיין, ראובן הרהין משכונות של עובד כוכבים אצל שמעון. ולימים דבר שמעון את ראובן שיבדה אותו משכונות. אין ראובן חייב לבדות את המשכונות, אבל חייב הוא להעמיד את שמעון אצל עובד כוכבים. כן? אז זה ככה. ראובן הכין משכונו של עובד כוכבים. ראובן הלווה כסף לגוי, ויש לו משכון של גוי אצלו. כן? עכשיו מה הוא עשה? השתמש במשכון הזה שנמצא אצלו, ונתן את זה ליהודי אחר, ללוי, כדי לקבל ממנו כסף, כן? אז הוא הלווה כסף לגוי, ועכשיו הוא לווה כסף מיהודי. עכשיו, ולימים, תבא שמעון, כן? ולימים תבא שמעון את ראובן, שיפדה אותן משכונות. בסוף לא. אחרי כמה זמן, כן? שמעון אומר, זה יפה מאוד, יש לי את המשכון, רוצה את הכסף, אז להחזיר לך את המשכון, ותן לי את הכסף שאתה חייב לי. אין ראובן חייב לבדות המשכונות, אבל חייב הוא להעמיד את שמעון אצל עובד כוכבים. מדובר ששמעון ידע שהמשכון הזה בא מגוי. אז זה כאילו באמת יש פה עסק בין הגוי הראשון לשמעון. אז אומרים, ראובן לא צריך לדאוג להוציא את לשלם, להוציא את המשכון, את המשכון. אבל הוא צריך להביא אותו אצל הגוי, כדי לעשות את השידור, ממש תושתן, כדי שהגוי ישלם לשמעון, ושמעון יחזיר את המשכון לגוי. כי המשכון הזה, מההתחלה, היה משכון של גוי. כמובן מדובר ששמעון ידע שזה משכון של גוי, כי הוא לא ידע, אז אין לו עסק עם הגוי. השאלה אם מותר לראובן להעביר את המשכון של הגוי לשמעון. אם זה, כנראה שזה מותר, אם הוא עשה איסור, אבל לא, זה לא משנה אם זה מותר או אסור. מה הסיבה? כי ראובן הוא יצר את העסקה, לא הגוי. זה שהוא השתמש במשכון של מישהו. ראובן עשה את העסקה, אבל שמעון יודע שה...
או שהמקרה, או שהמקרה הוא אחר, שרובן. שהערבות שלו, מה שהמשכון זה מאוד חשוב. עכשיו, אנחנו מבינים, העיקר זה, אבל באמת יש חשיבות גדולה למשכון. כי בלי משכון לא רואים את הכסף. זאת אומרת, ברגע שאתה יודע שהמשכון שקיבלת זה משכון של גוי, אז כאילו אתה הגוי הלווה לך, דרך ראובן. אתה יודע, אם יש בעיה, אתה פונה לגוי. אתה, כן, כי סך הכל, המשכון הזה שייך למי? שייך לגוי. אז שייך לגוי, לא שייך ליהודי. אבל הגוי יכול להגיד לשמעון, אני לא מכיר אותך, אני לא אתן לך את המשכון, אתה תתן לראובן. לכן כתוב, הוא צריך להעמיד את שמעון אצל עובד כוכבים. הם צריכים להיות ביחד. הוא מזהה את המשכון שלו. מה? הוא מזהה את המשכון שלו. מזהה את המשכון שלך. תחזיר את הכסף, אתה חייב לי, תחזיר לו, ותקבל את המשכון. זאת אומרת, ראובן שנתן משכון של גוי, אז לשמעון, אז שמעון יודע שמה שמאבטח את ההלוואה זה המשכון הזה. והוא לא המשכון של היהודי, הוא משכון של הגוי. וזו הבנה, אנחנו ראינו את זה בכל ההלכות פה, כמה המשכון הוא חשוב. אנשים לא היו מלווים סתם. כי עם המשכון, אם הבן אדם לא מחזיר, אתה שומר את המשכון, יש לך את כל הכסף שלך. ברוב המקרים המשכון צריך להיות שווה יותר מההלוואה. כן. או שווה. או שווה, כן. שאנשים יהיה כדאי להחזיר את הכסף ולקבל את המשכון חזרה. מה הקשר עם מקרות ריבית? אפשר לעשות אותו סיבור עם שלושה יהודים? הדבר של ריבית הוא שהריבית שראובן התחייב לגוי זה שמעון ש... זאת שאלה טובה. אין דין של ריבית פה, זה דין של משכן. כן. אם אין ריבית, אין בעיה. אם יש שלושה יהודים, זה אותו סיפור. יהודי... השח אומר משהו שנייה. השח כותב, אין חייב לבדות המשכונות. תוכל כיבנה, כנראה שיש גם ריבית פה. ראובן עשה שלוחו של שמעון, להוליח המעות לעובד כוכבים, וללוותם לא בריבית. ואין עליו אחר לבדות המשכונות או למוכן. זאת אומרת, הוא היה, זה מסביר לנו השח. הייתה פה ריבית, והלווה האמיתי זה הגוי. אז עכשיו, אפשר לעשות סיום על סימן קוף סמר חץ וסמר תת. אנחנו מתחילים היום סימן קוף עין. תקופאית זה עדיין עם גוי, אבל אנחנו לומדים משהו חדש, אנחנו מלמדים את הדין של ערב. יש שלושה סוגי ערבים בהלכה. יש ערב סתם, ערב קבלן, וערב שלוף דוץ. שלוף דוץ. נסביר לכם מה זה. שלוף זה שומעים ביידיש. לא יודע, זה ככה כתוב בגמרא, כן. אז ככה. יש שלושה סוגי ערבים. ערב סתם, ראובן לבא כסף משמעון, ולוי מתחייב שאם ראובן לא ישלם, הוא ישלם. אז מה שמעון צריך לעשות? צריך ללכת קודם כל לראובן, תחזיר לי את הכסף. ראובן לא מחזיר, אז אפשר ללכת אצל הערב. יש הפוך, שלוף דוץ. ראובן לבא כסף משמעון ולוי ערב. שמעון יכול ללכת ישירות לערב. לא צריך ללכת אצל ראובן. הערב אומר, אתה יודע מה, אתה רוצה להביא לו כסף לבן אדם הזה, תהיה ערב, אני מכיר רק אותך. אם זה לא הוא שלא הביא לי את הכסף יום אחד לפני הזה, אני בא מיד אליך. בלי ויכוחים. ויש... זה צריך להיות חתום, הכל. כן, כן. כן, זה תדוי, מה הדין? זה סוג, עכשיו אני אומר, זה סוג. אחר כך יש אחד, זה באמצע. הוא יכול לבחור ללכת או אצל המלווה, או אצל הלווה, או אצל הערב. אבל זה לא אוטומטית שהולכים אצל הערב. הוא בוחר כל יום.
הוא בוחר איפה להיות. הרב, אז איך מישהו יכול לרצות להיות ערב, אם הוא צריך להיות אחראי על הכל? יש לו אמון שהבן אדם הזה ישלם בזמן, וזה נגיד שזה הבן שלו, ואז לוקח על עצמו שבאמת יהיה בעיות, הוא ישלם. זהו, ישלם בלי ויכוחים. לעזור לאחרים, כן. שזה שלוקחים משכנתה, אז קודם כל באים לערבים. אתה חושב. זה ככה הרבה פעמים. הרבה פעמים ככה. בבן אדם לא משלם, הבנקים הולכים. היום זה יש חוק חדש, אי אפשר לעשות את זה. אבל בהתחלה, לפני עוד כמה שנים, אם היו הולכים, אז לא היו... הם היו ממש כמו שלובדות, כן? בן אדם חודש אחד לא שילם. לא שילם, יאללה. מיד לערב. אני ערב, עשיתי לפני הרבה שנים. ערבות היה גירושים. כל אחד רצה ערב שכל אחד לסיים את הסיפור הזה. אז אני ערבות. חתמתי ערבות בצד שני הצדדים. עכשיו אחד. אישה התקשרה אליי, שיש לה תמונות על הבעל שלא משלם וכו', זה יכול לדבר איתו, זה ישלם. אמרתי לו, אתה יודע שזה לא יעזור, מה זה משנה? מה, אני אלך לסירות לבית משפט? אמרתי, תלכי, אבל אל תשכחי שאני ערב, אני לא רוצה שתבקשי ממני לשלם, כן? עשית את זה שתקבלי את הגט, לא כדי שאני... זה כבר כמה שנים בסיפור הזה, מקווה שזה לא ייפול לי על ה... יש תוקף על הערבות? מה? יש תוקף על הערבות? עוד פעם? תוקף. בטח שיש תוקף על הערבות. כאילו הרב אולי רצה לעשות שלום. שלמה המלך כותב, אל תהיה ערב. אל תהיה, לא להיות ערב. אני חושב שהם לא יעשו. יש לי אמון שזה לא יעשו. לא, כי אפשר אולי להיות... עוד לא נגמר הסיפור. מה? עוד לא נגמר הסיפור. זה שנים, כי יש מזונות, ואחר כך ילדים נהיו גדולים, אז זה יורד, ואז יש מה... לא, כי אולי אפשר להיות עיראי. מה? עיראי. מה? להיות ערב עיראי, או זמני. כאילו ערב לזמן מסוים. תשמע, לעשר שנים אחרי זה אני לא... לא, זה הילדים גדלים, בסוף זה נגמר, אה? זה לא תגמר. או שאנשים הולכים לעולמם, זה נגמר. כן, זה נגמר. לא, אתה רוצה לעשות תורה. אמרתי, מה יהיה חס ושלום, זה אנחנו לא... זהו. אני חושב שאנשים לא ילכו עד כדי כך, זה באמת להיות... אנשים טובים, סך הכל. קוף עין. שלא יוכל ישראל להתערב לישראל שלבא מלובד כוכבים בריבית, זה הכותרת, ובו שני סעיפים. ישראל שעבר מעובד כוכבים בריבית. אסור לישראל אחר להיות לו ערב, שבכיוון שבדיניהם תובע הערב תחילה, נמצא הערב תובע את ישראל בריבית, שהערב חייב בו לעובד כוכבים. רק ככה, אין? רובן לבא כסף מגוי. כן, אז זה מה שקרה. רובן לבא כסף מגוי. שמעון הוא ערב. לכאורה אין בעיה. למה? אפילו אם זה ערב שלובדוץ. אם זה מה שכתוב פה, שהולך ישירות לערב. למה? כי סוף סוף, מי לבא את הכסף? היו רובן. מי צריך לשלם את הריבית? רובן לגוי, כן? רק היהודי צריך לשלם במקום, ואם רובן לא משלם, שמעון צריך לשלם את הקרן והריבית, למי הוא משלם? לגוי. כן. אבל אמרת הגמרא זה אסור. כי אחרי שהוא ישלם לגוי, מה הוא יעשה? יבקש מרובן, תחזיר לי, נכון? אני שילמתי בשבילך גם הקרן וגם הריבית, זה בשבילך? תחזיר לי. אבל זה לא הופך כבר בשביל... בין הישראלים, הקרן והריבית זה הופך כקרן אחת, זאת אומרת... יפה, אז זהו, זה החידוש. בא חומרה, ראינו הרבה קולות, אבל פה יש לנו חומרה. אומרת הגמרא, במקרה כזה, בערב כזה, באמת מה שקרה, זה כאילו שהערב הלווה את הכסף שלו לשמעון. כי סך הכל, מה הגוי עושה? הגוי אומר, אני את רובן אני לא מכיר, אין לי אמון בו, אין לי כבר.
אז אני מוכן לתת כסף לראובן, אם אתה ערב. אז באמת מה עשה הגוי? זה כאילו נתן את הכסף לראובן, שנתן אותו לשמעון. ולכן אתה יחזיר את הריבית לראובן, שכבר, כל הזוכם, יערב, יעלווה, לא משנה, שהוא מחזיר את הריבית ליהודי, שכבר שילם את הריבית. אז סוף סוף הוא משלם ליהודי ריבית, יהודי שהלווה לו כסף. אז נכון שהריבית הזאת זה לא בשבילו, זה לא כדי שיתעשר. אבל סוף סוף זה ריבית וזה אסור. ולכן אני מניח שזה אבי ריבית, שזה ריבית רבנן. אני לא הבנתי איך. אני התבלבלתי עם השמות. אז אנחנו נדבר עם ראובן וערב והגוי. ראובן לבה כסף מגוי, וערב ערב, וערבות גדולה, שהגוי יכול לבוא, לא יכול, הולך ישירות, לא קיבל את הכסף, הולך ישירות, הולך אצל הערב, תחזיר את הכסף, והערב לא יכול להתווכח, לא יכול להגיד, קודם כל תשאל לראובן, הוא ערב צריך לשלם, ואז אומרת הגמרא שזה אסור, למה? כי באמת מה קרה פה? נכון שראובן לווה את הכסף, לוקח את הכסף בשבילו. אבל למה הגוי מוכן לתת לו את הכסף? בגלל ששמעון ערב, בגלל שהערב ערב. אם כן זה כאילו שהגוי הלווה את הכסף, למי הוא הלווה את הכסף? הלווה את הכסף לערב. והערב הלווה לישראל. והערב הלווה את הכסף הזה לישראל. ולכן כשהערב שילם לגוי את הריבית, ואחר כך הוא מבקש מישראל, מראובן, להחזיר לו את הקרן והריבית, אז זה כמו שהלווה קרן לישראל, ועכשיו מקבל קרן פלוס ריבית. לא הבנת. הכסף בכלל לא היה אצל הערב אף פעם. מה? הכסף לא היה אצל הערב. נכון, הכסף לא היה אצל הערב, אבל הלווה קיבל את הכסף בזכות הערב. אם כן, במהות הגוי נתן את הכסף לערב, שנתן אותו ליהודי. אבל בסופו של דבר... זה ברור, עדיין לא הבנת. אני הבנתי, אבל לא מבין את ההיגיון של זה. אבל הערב הוא לא לקח כסף ריבית, הוא לא שילם ריבית. את הריבית שנתן לשמעון, זה הריבית ששמעון צריך להביא גם לגוי. זו אותה ריבית. זו אותה ריבית, כן, נכון, זו אותה ריבית, אבל סוף סוף הגוי לא מוכן להלוות כסף ליהודי. הוא לא מוכן להלוות לו כסף. רק לערב. לדרך דרך הערב. אם כן באמת, הוא הלווה את הכסף לערב. הערב לא ראה את הכסף הזה. אבל זה באמת מה שקרה. הוא הלווה את הכסף לערב. כן. כאילו, הערב הוא הבעלים, כאילו הוא קיבל את הכסף. ואז הוא נותן את זה לשמעון. ועכשיו יש עסקה, יש עסקה נפרדת. הערב, הגוי לא מסכים לערבות הכסף. אז באמת זה כאילו הכסף בא מהגוי, לערב, שהגיע הכסף הזה ליהודי. וכשהיהודי ישלם לערב את הריבית, אז זה ריבית. וככה, אני עשיתי, יש לי בן שעובד בבנק. עובד בבנק, יש לו ריבית נמוכה מאוד. אז אני, היה לי את כל מיני הלוואות. אז עשיתי איתו, אז הוא לבא את הכסף. ולבא כסף, הביא לי את הכסף, אני מחזיר לו כל חודש. ריבית קטן מאוד. אבל מה שעשיתי, עשיתי היתר עסקה. כי באמת, אני לא יכול ללוות את הכסף הזה מהבנק. אז הוא לבא מהבנק 60,000 שקל, אחר כך הלווה אותם לי, באמת, ואז כשאני מחזיר, אני מחזיר לו ריבית. נכון, זה בדיוק אותו דבר, זה לא ריבית שהוא מרוויח, כי הוא מחזיר אותו מיד לבנק. לכן זה באמת, במהות זה לא איסור של ריבית, אבל בצורה זה איסור של ריבית, ולכן
עשיתי איתו היתר עסקה. מה? היתר עסקה וזה, הוא עושה פטנט. כן, היתר עסקה עשיתי. אם זה היה באמת הלוואה, שהוא היה מלווה לי כסף, באמת בכסף שלו, לא הייתי עושה היתר עסקה. אני בין פרטים, אני חושב כדאי לא לעשות היתר עסקה. אבל אם זה משפחה גם? מה? אני חושב שצריכים ללוות, אפשר לעשות, אבל אדם צריך להיות מוכן ללוות ולהלוות כסף. את הבן שלי לא מסוגל ללוות לי כסף, אין לו כסף. לכן זה רק היה לקבל את ההטבה שלו מהבנק. אבל אם היית לוקח הלוואה מהישירות מהבנק, היית משלם ריבית הרבה יותר גבוהה. הרבה יותר גבוהה, כן. רב, כדי לדעת, עשיתם את זה עסקה לחומרה, לא לכתחילה. לא, אני חושב שזה חובה. לא חומרה, לא, זה חובה לעשות. זה חובה. הוא לא לבא מבנק, הוא לבא מ... לבא מימנו. כן, אבל זה אתה מקסיר אותו סכום בעצם. לא. הוא מקבל אמון X, והוא מחזיר לו X פלוס משהו, כי הוא מחזיר לו ריבית. את הריבית שהוא משלם לבנק, כל חודש צריך לשלם לבנק. כן, אבל הוא לא מרוויח כסף הזה. הוא לא מרוויח כסף, אבל... זה נכון שהוא לא מרוויח כסף, אבל סוף סוף... רק בזכותו. זה בזכותו, אבל בזכותו יש לי, אבל סוף סוף לעבדתי ממנו, נכון? שהוא לא מרוויח כסף. אם הוא לא היה, הוא לא יכול לקבל את הכסף. אז בגלל זה לחומרה. אז אבק ריבית, אבל עדיין זה חובה. אבל זה חובה. זה חובה. זה לא לחומר. זה לא לחומר. זה לפי הסעיף הזה. זה בדיוק, זה ממש הדין הזה, ממש הדין הזה. כי אפשר לחשוב, זה לא ריבית, מה אני עושה? אני שר הכל מהבנק, הבנק, זה המלווה זה באמת הבנק, והלווה זה אני, והבן זה רק... ערב. אמצעי, לא ערב, אבל כן, זה אפילו ערב, כי הבנק זה אפילו ערב, זה ממש ערב שלוב דוץ, כן? הם לא יבואו אליי בכלל, לא מכירים אותי בכלל. הם מכירים רק את הבן. רק את הבן. זה הוא צריך לשלם. מה פרשם לשלוב דוץ? לא יודע, זה פיתוי כזה. בוא נגיד שרב, חס ושלום, צריך עוד הלוואה. חס ושלום, שלא יקרה. צריך עוד בן לבוא לבנק. צריך עוד יותר עסקה, או כבר שיש יותר עסקה אחד, אפשר לקחת עוד. לא, אז כל הלוואה, לא יודע, פעם הלוואה ממנו, מה? זה הסבר למישהו אחר. לא, אבל אם הרב רוצים אותו איש. אותו איש, עוד פעם יותר עסקה. כל הלוואה צריך יותר עסקה. זה יותר פר עסקה. זה לא אפשר יותר עסקה וכל מיני ביחד? אם בבנק אינו, זה כבר... לא, עם מינך, עם מינך. לא, לא, צריך לעשות יותר עסקה. עוד יותר עסקה. לפי הסעיף הזה, אסור ליהודי להיות ערב ליהודי אחר שהוא מלווה מגוי. שלווה מגוי, כן. נכון. נכון. על אחת כאן או כמה שהוא לווה מישראל. כן. אם לא, זה כתוב פה, אם כל זה איזשהו... אבל אם הלווה הוא החזיר את הכסף, אז אין בעיה לערב. הערב גם במקרה שיש בעיה שלא החזיר את הכסף, אז פה מתחילה הבעיה. כן, אבל הבעיה הזאת היא... אתה יודע. אה? אני יכול לדעת, בדיעבד אני יכול לדעת אם הייתה בעיה או לא בעיה, אבל לא שזה אסור לו. נכון. אם הוא אדם... לכן זה אבל ריבית, וזה לא ריבית. בדרך כלל זה שאדם לא יכול להתערב, זאת אומרת הוא מכיר את האנשים, אחרת הוא לא יכול להתערב. אם אני יודע שרובן הוא יחזיר את הכסף, אני מוכן להיות ערב. כן. והוא מחזיר את זה אין בעיה. אבל אם הוא נתקע בקשיים, זה בעיה. בגלל זה אבק ריבית, כן. וזה לא ריבית דאורייתא. לפיכך, אם קיבל עליו עובד כוכבים שלא יתבע את הערב תחילה, הרי זה מותר. זאת אומרת, זה כל הדבר הוא, כי זה ממש כמו שאתה מרגיש. אם הוא קודם כל מבקש מהלווה, לא מהערב, מהישראל, אז זה באמת עסקה בין הישראל לגוי. ולכן הערב אז יוכל, אם הערב יצטרך לשלם, הוא יוכל לקבל חזרה את הריבית מישראל. עכשיו, ועידנה מסתם אבי כאילו קיבל עליו אחי. זה סתם ערבות ככה. בזמן הגמרא היה אומרים סתם ערבות של גוי, אצל גויים אם אתה ערב בלי להגיד איזה סוג של ערבות, זה היה ערבות של שלוף דוץ. אז ככה זה היה. אבל עכשיו זה השתנה, ודווקא במקום שמין כך שטובים הלווה תחילה. ממש, זה השתנה, זה השתנה איפה שזה ככה, איפה שזה אחרת. צריך לכבד את הדין של המשנה. יש אומרים,
עכשיו, אני הסברתי כאילו בסעיף ב', יש אומרים שאינו אסור, אלא בערב שלוף דוט, דהיינו שאין דין המלווה עם הלווה כלל, שהוא יכול לדחותו אצל, דהיינו שאין דין המלווה אותו אצל הערב. יש לנו, אמרתי שלושה סוגים, שלוף דוט זה הכי מחמיר, אחר כך זה היה ערב קבלן, ומי שאתה ערב קבלן יכול לבוא או אצל זה או אצל זה, גם זה אסור לפי הדעה הראשונה. רק מותר אם הוא חייב ללכת ללווה תחילה, אז מותר לפי הדעה הראשונה. לפי הדעה האחרונה, רק אסור אם הולך אוטומטית לערב קודם. כן, אנחנו עשינו עד כאן, וציב ב' נעשה... לא, איפה... אני מסביר בזה שלב דוח, אבל לא. מה? שלוף דוץ, כן, פירוש עירוב שמנקה את הלווה מדין המלווה, כשלוף דוץ, שהוא עשב שמייבשין אותו, רצית בו את הידיים להעביר אז הוא אמר. זה לא מסביר לנו כל כך הרבה. שלוף דוץ זה כאילו אולי... יש אומרים שזה סוג של סבון גם כן ראיתי, בסדר. שלוף. זה ביטוי יפה. תציט את החלוך. ליפה, ליפה. אולי אתה יודע מה, נעשה את הסיבט. נדלג את הרומן, נעשה את הסיבט. וככה נעשה קוף עין א' מחר. וכן עובד כוכבים של לבן מישראל. אותו דבר, זה גוי של לבן מישראל בריבית. אסור לישראל להיות לו ערב. אותו דבר, הגוי לבן, אבל ישראל ערב. אז באמת, ממי הוא... למי הלווה ישראל? הוא הלווה לערב, הוא לא הלווה לגוי. זה במקרה של שלוף דוץ. שלוף דוץ, לפי השיטה השנייה, לפי השיטה הראשונה, שהוא יכול ללכת איך שהוא רוצה. כן, כן. קבלה. עד כאן, משפיל סימן קוף עין. ואנחנו נעשה קצת...